מנהלי מוסדות תרבות פנו במכתב לשרה מירי רגב בטענה שמשרד התרבות מעכב באופן שיטתי את התמיכה הכספית בהם. לדבריהם, מוסדות תרבות רבים עדיין לא קיבלו את התמיכה של שנת 2018 שעומדת להסתיים בעוד שבועיים. אנחנו שוחחנו עם דליה שימקו, יושבת ראש איגוד בימי התיאטרון ומנהלת אנסמבל אספמיה. אנחנו מתנהלים מול משרד כאוטי שלא מעביר תשלומים לקבוצות תיאטרון כמו אירינה ירושלמי, לבתי ספר כמו סם שפיגל לקולנוע ומוסררה, לאיגודי היוצרים במדינת ישראל, שלמשל האיגוד, איגוד הבמאים שאני עומדת בראשו, עד היום לא יודע מה התקציב שלו לשנה הזאת. אז עם כל הכבוד לנאמנות בתרבות, מן הראוי שהשרה תהיה נאמנה לציבור עליו היא מופקדת, שזה ציבור היוצרים והיצירה במדינת ישראל. ממשרד התרבות והספורט נמסר בתגובה, מרגע כניסתה של השרה לתפקיד חל גידול משמעותי בתמיכה, כ-98% מהתקציב אושרו בוועדת התמיכות, והגופים יקבלו את הכסף עד תום השנה. חבל שפורום מוסדות התרבות משקיע אנרגיות בהתנגחות קנטרנית, במקום להודות על הפריחה בתרבות, כך משרד התרבות.